תגיד לעצמך שזה לא משנה, תגידי זה משנה, שתפעיל לעצמך את המוח שזה משנה. אז הפתרון נוסף, תשארי במצב של עכשיו, שאת גם פה וגם פה. אין איזה קנה מידה, מה את רוצה שאני אגיד לך? הקנה מידה שלי, מה ששנוא עליך, אל תעשה לרעך, בסדר? מישהו יכול להתחייב על זה שזה יעבוד? לא יודע, אולי אני אעשה פתאום אחרת, מבינה? יש קנה מידה אינסטינקטיבית, אתה רוצה שעשו, אל תעשה מה שאתה לא רוצה שעשו לך, עכשיו זה גם אמונה. אם אני חופשי, אני רוצה זה, ושלי לא יעשו. אבל אינסטינקטיבי כזה, תרגיל את עצמך, מה שאני, מה שאני לא רוצה שיעשו לי, לא יעשה לאחרים. דוגמה, זה כלל אצבע. כאילו, סוגי אמונות כאלה ששומרות עלייך בחיים. הן גם יוצרות לך את המחויבות, את הצמצום, אבל הן גם... אני בעצם, כשמסתכלת על זה דרך המשקפיים שאתה העלית עכשיו, אז אני, כן, יש לי כאלה. אבל יש לי, זה לא שאני עוברת כל גבול שיעור, אלא יש מקומות מסוימים שאני אומרת, רגע, זה לא בסדר, מה מהות השאלה שלך? מהות השאלה שלך, שאת רוצה שאני אתן לך דרך איך להגיע לוודאות שאף פעם לא תעשי דבר שיפגע בך או באחרים? לא. את לא רוצה? לא. למה לא? אין דבר כזה. אוקיי, אז מה את רוצה? יש חוקי משחק. חוקי המשחק אומרים שככל שאת חושבת שמשהו יותר משנה, ככה זה מגדיל את הסיכוי שתצמדי למערכת הערכים הזאת. וככל שאת פחות מייחסת משמעות לדברים, זה מגדיל את הסיכוי לכך שלא תצמדי למערכת הערכים הזאת. זה הסיפור. ואם אין לך שום מערכת, אם אין לך שום נקודת ייחוס, אז לא אכפת לך משום דבר. אם יש לך נקודת, וככל שיש לך יותר נקודות ייחוס, ככל שיש יותר דברים משמעותיים, אז יותר אכפת לך מה שיקרה. כי זה משפיע על נקודות, על הדברים שלך. וזהו. ואם שום דבר לא ישנה לך, אז שום דבר לא יטריד אותך. ואם ישנה לך קצת, מטריד אותך קצת. אם זה קצת לא משנה לך, ואת יכולה לעשות טעות, וזה קצת משנה לך, ואת מפחדת מהטעות, אז זה במצב של עכשיו. את כאילו נמצאת בדבר מפוחו. גם לא מספיק אכפת לך כדי להתאמץ, אבל גם מספיק אכפת לך כדי שלא יקרה נזק. זה כמו מלא אנשים. הוא גם רוצה להרוויח את הכסף, הוא גם לא רוצה לעבוד. הוא לא אומר, אני רוצה לעבוד ואני עובד. הוא לא אומר, אני רוצה להרוויח ואני עובד. הוא לא אומר, אני לא רוצה לא את הכסף ולא את העבודה. הוא אומר, אני גם רוצה את הכסף וגם לא רוצה את העבודה. נכון, רק שהצד השני, אצלי כרגע הוא הרבה יותר חלש, הוא רוצה מה... אצל, תקשיבי, תמיד צד אחד יותר חזק, צד אחד יותר חלש, כי זה הפכים, תמיד. אוקיי, ואז השאלה שאני בעצם מעלה, זה כאילו קצת מצחיק לשאול את זה, כי לשאול את זה אותך, זה כאילו מין, זה בסדר. אם השאלה הזאת קיימת, זה מצב שהוא בסדר. זה מצב שהוא חמור מאוד. כדאי לי להמשיך ולתת לזה... לא, לא כדאי לך. זה מצב חמור מאוד, זה מצב מאוד בעייתי שמוביל לאבדון ולחורבן. אבל מה את יכולה לעשות נגדו? מה את יכולה לעשות? זה בדיוק ההתלבטות, כי למשל למה התלבטתי אם לעלות את השאלה? כי משהו בי לפני ששאלתי שאלות, יש לי את השאלה הזאת, אבל לא מספיק אכפת לי ממנה בשביל שאני עכשיו אעלה את זה כשאלה ואתחיל בכלל לחשוב עליה, להתבונן. בסדר, אבל בכל זאת זה ציק לך. מצד שני, אני כן, נכון. מצד שני, מה שקרה בסופו של דבר, וכל מיני דברים, זה שכן, זה מספיק הגיע לדרגה שאני בעצם מעלה את זה. עכשיו, משהו בעלה של זה הוא כאילו סותר את המצב שאני יותר... נכון, כי ברגע שאת דנה בזה, זה אומר שאת מייחסת משמעות, ברגע שאת שואלת, זה אומר שאת כן מהי בנפרדות. נכון. מה הפתרון? אין איזה פתרון. את בתוך קונפליקט בעיקרון. את בתוך קונפליקט, יש בך שני כוחות. אחד מושך אותך לאחד, השני מושך אותך לנפרדות. עכשיו, מהצד שאת באחד לא אכפת לך מה קורה, מהצד שאת בנפרדות כן אכפת לך מה קורה, ואז הם מתנגשים. כי בגלל שאת באחד, אז את לא משתדלת שיקרה. ובגלל שאת בנפרד, אז את מפחדת שלא יקרה משהו בגלל שאת באחד. את האחד מוביל אותך לא להשתדל, והלא להשתדל דופק לך את הציפיות שלך בגלל הנפרדות. עכשיו, הבעיה הזאת עצמה, רצית לא להעלות אותה כעד באחד, אבל אני מספיק אתריד אותך כעד בנפרד כדי להעלות אותה. אבל עדיין מה שנראה לי, יש לך את זה. מה שנראה לי שהאחד לא אמור לייצר מצב שאני לא בעשייה... למה לא? אולי כן. אולי כן, אבל... אבל זה מה שאת הגדלת אותו, אבל אצלך... לא נראה לי זה האחד, זה מהמקום של... האחד הסופי... זה כבר לא משנה אם זה ככה או ככה. בדיוק. אז זה לא... אבל מי התחיל, אבל מי שהגדיר את האחד כמשהו שמצמצם עשייה, זה את. כן, נכון.
את אמרת, אני בהיתוך, ובגלל זה אני לא... את הגדרת את זה שהאחד שלך מוביל אותך לחוסר השתלבות. בדיוק. את כיסא? אני רואה שיש פה איזושהי... אולי אני עכשיו אגיד שאני רואה שיש פה איזושהי, מבחינתי, בעיה. הדבר הכי טוב לעשות, את רוצה משהו? אני אגיד לך מה לעשות, יכול להיות שלא תעשי את זה. אגיד לך אופציה. הפתרון הכי מהיר, הכי פשוט, זה לקבל את זה איך שזה. ככה זה וזהו. למה? בלי סיבה, בלי זכל, בלי זה, בלי זה, בלי זה. עכשיו, איך אפשר להגיע למצב שתקבלי את הקונפליקט שלך as is, וזה שתחקרי, מה האמת? האם באמת זה משנה? האם באמת זה לא משנה? האם זה חשוב? האם זה לא חשוב? האם זה בשליטתי? האם זה לא בשליטתי? האם זה פה? האם יש את ההפוכים? ואם תעשי את זה מספיק זמן, מספיק פעמים, את תגיעי למסקנה שוואלה, אין לי שמץ של מושג, לא יודעת, יכול להיות, זה גם משנה, זה גם לא משנה, זה גם חשוב, זה גם לא חשוב, זה גם טוב, זה גם רע, זה גם ממש, הכל, בו זמנית. אז תהיי, ואז שגידו לך, מה דעתך על זה? לא יודעת, כאילו, זה גם גרוע, זה גם טוב, זה גם ממש לא טוב, זה גם מה שאת רוצה. נראה, בפעם הקודמת, אמרתי שדיברתי איתה על הנושא של משחק החיים, אז אמרתי לה שיש מחשבות מנוגדות שיוצרות לפעמים כראש. היא אמרה שהיא לא מכירה את זה. אז הנה עוד דוגמה. הקונפליקט שיש אצלך בין זה משנה ללא משנה, יוצר אצלך גם סוג של קונפליקט פנימי. בדיוק, אם דיברנו על זה בפעם הקודמת. אתה מכירה את זה? את אומרת שאת לא מזדהה עם זה, לא מרגישה את זה? אני לא מרגישה. את מכירה הכל. טוב. יש לי שאלה. כן, בהקשר הזה. אתה לא שואל את זה הבנתי? מה הבנת? לא, אני לא שואל מה הבנת, כן, בטוח הבנת, נכון. מה, אני לא מכירה את זה? מה, לא הבנתי את זה? הבנת אותה, זה לא תסתיר. היא בכלל לא היה נעים לה לשאול. היא בכלל לא נעים לה שיש שאלה.